שלום, אני ליאת בנימין יריאל ואני אומנית בעיסת נייר. היום אני אראה לכם איך מכינים רימון בעיסת נייר מקושט לחגים. ועכשיו נראה את הדברים שאנחנו צריכים כדי להכין את הרימון שלנו. קודם כל, עיתונים ישנים. אחר כך, מסקינג טייפ. גליל של נייר טואלט. שפכטל של ציירים או סכין מטבח שמורחים בו חמאה או כלי פיסול מפלסטיק ואפשר גם כלי עיצוב ממתכת. מספריים, מכחול רחב, מכחולים דקים, צלחות חד פעמיות מפלסטיק, כמה שקיות פלסטיק שנשתמש בהן לעזרה בעיסת נייר, שתי כוסות של עיסת נייר מוכנה, צנצנת עם מים, צבע לבן אקרילי שמיועד לצביעת קירות, הוא יהיה צבע הבסיס שלנו לצביעת הרימון, וצבעי אקריליק. איזה צבעים שנבחר? אנחנו ניקח נייר עיתון ונתחיל לקפצ'ץ' אותו לגוש עגול שהוא יהיה גוף הרימון. יש לנו כבר מספיק עיתונים כדי ליצור את גוף הרימון. עכשיו ניקח מסקינג טייפ ונעצב את הצורה ונעצב אותה. אני עוברת מסביב כדי ליצור כדור. אני אוהבת רימונים גדולים ושמנמנים ולכן החלטתי להגדיל קצת את גוף הרימון ולכן אני פשוט אוסיף עוד קצת עיתונים. זהו גוף הרימון שלי. עכשיו אני עוברת לשלב השני להכין את הכתר. לשלב הכתר אנחנו משתמשים בגליל של נייר טואלט, מספריים ומסקינג טייפ. אנחנו נחתוך את גליל נייר הטואלט לחצי לאורכו ואחר כך לעוד חצי לרוחבו. אני לוקחת את החצי שנשאר ומגלגלת אותו שיתאים לעובי האצבע הקטנה שלי. אנחנו רוצים שהוא לא יהיה עבה מדי. אז אני לוקחת את המסקינג טייפ ומייצבת אותו בנקודה הזאת. ועכשיו אני לוקחת את המספריים וחותכת משולשים צרים וארוכים. רצוי שיהיו לפחות 5. מי שרוצה יכול לסמן את המשולשים קודם בעיפרון. מוציאים את הקרטון המיותר ומכופפים החוצה את עלי הכותרת. עכשיו עם פיסות קטנות של מסקינג טייפ אני מייצבת את השכבות של הקרטון. עכשיו כל עלי הכותרת יציבים. אנחנו נחתוך כאן שיניים קטנות כדי שנוכל לחבר את הכתר אל הכדור ואז יהיה לנו רימון לתפארת. מכופפת, הנה הרימון שלי ואני אחבר את הכתר אל הרימון עם פיסות קטנות של מסקינג טייפ. הרימון מוכן לציפוי. לשלב הבא יש לנו כאן כשני ספלים של עיסת נייר שעשויה עם דבק פלסטי וקרטוני ביצים, נייר גרוס, כל אחד עיסת הנייר שהוא אוהב להכין. יש פה חתיכה של פלסטיק כדי שנוכל להחזיק את הרימון בלי שהוא ידבק לנו, העיסת ידבק לנו ליד. נתחיל. מתחילים מהכתר. ממלאים קצת את פנים הכתר בעיסה ועוברים לציפוי העלים.
עכשיו אני לוקחת את הכלי החביב עליי, כלי עיצוב ממתכת, ואני מעצבת את עלי הכותרת, מחליקה ומעצבת כך שהם יהיו יפים למראה ועדינים. עכשיו נחליק מעט ונעבור לציפוי הגוף. אנחנו פשוט לוקחים את העיסה ומהדקים אותה אל גוף הרימון, אל העיתונים. עיסה נדבקת נהדר לנייר, לקלקה, לעץ ולמסקינג טייפ. העובי של העיסה לא צריך להיות יותר מאשר 0.5 סנטימטר. אנחנו משתדלים להניח את העיסה בצורה חלקה, להחליק אותה כמה שיותר, כדי שנצטרך אחר כך לשפשף כמה שפחות. אם הרימון אחרי הייבוש שלו עדיין מחוספס, אנחנו יכולים להחליק אותו בעזרת נייר זכוכית. עכשיו, כדי שלא נקלקל את העיסה שכבר הכנו, שכבר הנחנו על הרימון, אני לוקחת עיסת פלסטיק ואוחזת את הרימון דרך הפלסטיק. עיסת הפלסטיק עוזרת לנו על מנת שהעיסה שכבר הנחנו לא תתפרק ולא תדבק אלינו ליד. עכשיו גמרנו לצפות את הרימון ואנחנו נשתמש בשפכטל רחב יותר על מנת להחליק ולהדק את העיסה מכל הצדדים. ככל שהרימון יהיה חלק יותר, כך יהיה כיף יותר לצבוע אותו וגם אם נרצה לכתוב עליו. אם אין שפכטל, אנחנו יכולים להשתמש בסכין מטבח חלקה בלי שיניים, סכין מריחה או בסכין פלסטיק ללא שיניים של סכום חד פעמי. עכשיו, אחרי שהחלקנו את הרימון והוא יפה וחמוד בעינינו, אנחנו נשלח אותו להתייבש בשמש כ-3 ימים. ניקח כלי מפלסטיק ונניח אותו בעדינות. אחרי יומיים נהפוך אותו כדי שהוא יתייבש גם מלמטה. אחרי 3-4 ימים הרימון שלנו יבש והוא מוכן לשלב הבא, שזה הצביעה בצבע יסוד לבן. אני אעבוד מעל צלחת מפלסטיק או כל כלי פלסטיק אחר שיש לכם. כדאי להתחיל מלמטה. אני לוקחת את צבע היסוד שלי, שהוא צבע אקרילי לקירות, ואני מכסה את הרימון מכל הצדדים. אני מתחילה מלמטה ואחר כך עוברת אל הכתר. דואגת להחדיר את הצבע לכל הפינות הקטנות בתוך הכתר, מתחת לעלי הכותרת, כדי שהתוצאה הסופית תהיה מצוינת. עכשיו אנחנו יכולים להשאיר אותו על צלחת הפלסטיק וניתן לו להתייבש. הנה הרימון שלנו כאשר צבע היסוד התייבש, כולו לבן ומוכן לצביעה. אנחנו נצטרך מברשת גדולה, מכחולים קטנים לקישוט, מים וצבעי אקריליק. אני מערבבת לי צבע תכלת שבחרתי לרימון, צבע שמח ונחמד, וגם כל הקישוטים שלי יראו יפה על רקע בהיר. אני מתחילה לצבוע שוב מלמטה ומכסה את כל הרימון. אנחנו יכולים לנסות שצבע הרימון יהיה אחיד,
אני כשלעצמי מעדיפה שיהיו גוונים כדי שהעבודה תראה כעבודת יד ולא עבודת מכונה. עכשיו הרימון שלנו יבש ונוכל לכתוב עליו ולקשט אותו. אפשר לקשט את הרימון בכל קישוט שנראה לכם כדי שישמח אתכם או את האנשים שיקבלו את הרימון הזה מכם. ועכשיו אני רוצה לכתוב ברכה. ברכה לשנה חדשה, להתחלה חדשה. כאשר מסיימים את הצביעה, אפשר לחסות את שכבת האקריליק בלקה על בסיס מים. זו לא חובה. אלה הקישוטים שאני בחרתי. אלה הברכות שאני בחרתי. אתם יכולים לבחור איזו ברכה שמתאימה לכם בכל שפה, בכל צבע, בכל דרך. לעם ישראל הרימון מסמל את כל המצוות שיהודים צריכים לעשות, תרי"ג מצוות. ברימון הזה אנחנו זוכים בשלוש מצוות. המצווה הראשונה, למחזר. המצווה השנייה, לעשות אומנות. המצווה השלישית, לברך איש את רעהו בברכות טובות לשנה החדשה.